האירוע שכל המדינה מחכה לו בפעם הראשונה מגיע עליכם הביתה. זה מתחיל. הפסטיגל חוגג 40 שנה, יותר מ-40 כוכבים, מכל הזמנים, ב-40 ימי פעילות אינטראקטיבית. בכל יום, פעילות חדשה. מה קורה פה? אז מסתבר שכן יש השנה פסטיגל. מיי פסטיגל! ואז, השואו הכי מטורף בתולדות הפסטיגל. היכנסו למיי פסטיגל, COIL. רכשו מפתח כניסה אישי והשתתפו באירוע של פעם ב-40 שנה. כתבה לחברי מועדון שופרסל. קוד השתתפות בפסטיגל ב-13 שקלים, בקנייה ב-50 שקלים ממגוון מוצרי מותג שופרסל. שופרסל.